אנחנו בני האדם, המוח שלנו עובד בצורה כזאת שתמיד אנחנו שוקלים את המעשים שלנו לפי כדאיות. מה כדאי לי? מה אני ארוויח? מה אני אפסיד? ככה המוח של הבן אדם עובד אוטומטית, שאתה מדבר אותו משהו שאני חושב. רגע, מה אני מפסיד? מה אני ארוויח? זה הכל קחתן. ככה אנחנו בנויים, זה לא יעזור לאף אחד, שום דבר, זה כל האדם. איך שאתה מבקש מישהו משהו, ישר חושב, רגע, פעם הבאה, הוא כבר עושה את כל החשבונות לפה ועד אחר כך. וזה גם כך בענייני שמיים. אם לאדם אין אהבת השם אמיתית ויראת השם אמיתית ואמונה שלמה בתורה ובמצוות, יהיה לו מאוד קשה לקיים את המצוות. כי לא ייבצר שפתאום יש לך איזה רווח להרוויח ואתה בדיוק צריך להתפלל. יש איזה משהו שמאוד טעים וערב לחך ואתה פתאום יש לך מלחמה לאכול או לא לאכול, מהשגחה מתאימה או לא. יש לך איזה אירוע ויש לך עכשיו מלחמה, מה אני מרוויח, מה אני מפסיד, שמה זה אירוע של הלייף, אין דברים כאלה, אחי, חבל על הזמן. אבל יש שם ערוב, דבר, שכין, ברד, מכת בחורות, יש שם בלגן, ואתה לא יודע מה לעשות. מי שירא שמיים יודע ישר מה לעשות. מי שיש לו אהבת השם, זה אפילו לא מתחיל להיות משחק, המשחק לא מתחיל אפילו, כאילו אין אפילו שאלה. מה זאת אומרת, אדוני? זה לא מתחיל, כאילו, עשו, נגמר. אבל יש מלחמות פנימיות לאדם כל הזמן. כן להסתכל, לא להסתכל, כן לשמוע, לא לשמוע, כן, כן, כן לענות, לא לענות. המלחמה היא תמידית. מאז שהאדם יצא מרחם אמו, איך כתוב שם בפסוק? כתוב שם שמרגע שהאדם ננער לצאת מבעי אמו. איך כתוב הפסוק? יצר לב האדם רם מנעוריו, לא מנעוריו שהוא נער, משעה שננער לצאת ממעי אמו. ישר יצאת את הראש לפתח, אתה תרובץ, מתחילה המלחמה הגדולה. ועל המלחמה שלנו רבותיי פנים ואחור. אם אדם לא יהיה מודע למלחמות שלו, הוא מסכן. אם אדם לא מודע שבאזור שהוא הולך עכשיו יש מחבלים ויש שודדים ויש מלחמה, הוא מסכן כי הוא בכלל לא ערוך. אבל אם אני יודע, רבותיי, אני מכיר את השטח, ואני יודע מה הסכנות של השטח, אני ודאי מכין את עצמי כראוי לאותו שטח שאני הולך לשם. לא ראיתם מטפס הרים שהולך בלי ציוד מתאים לטפס על הרים, ולא תראו גם אחד שהולך לגלוש בשלג, שמביא שקית ניילון כדי להתגלש עליה. כן, אני מאמין שכן. אני הולך, מביא מגלת שיים, מביא ציוד, איך קוראים לזה? מקצועי, אחרי, לא חובבני. אני גולש, יש על הגולש, אתה יודע מה זה? זה גולש. צריך לגלוש כמו שצריך. וכן אדם לא יכול ללכת לצלול אם אין לו ציוד צלילה מתאים. וזה בכל דבר, איך שלא תיקח את הדברים, תמיד צריך האדם להיות ערוך ודרוך לאותו דבר שהוא הולך בשבילו. הולך לטיול, אדוני, אני יוצא לטיול, חזק וברוך, לאן? אני עושה את המסלול של היהודיה. זה כמה שעות? זה מסלול מסוכן? אתה צריך לדעת, קיץ, לקחת איתך מספיק מים? יש חישוב מדויק כמה מים צריך לכל בן אדם. אתה יכול להתייבש, אתה יכול למות. ואם זה בחורף, אם אתה מגיע לשעות הערב, אתה יכול מהקור לקבל בר מינן היפותרמיה, אתה יכול למות. אתה צריך לדעת לא לחצות מסלולים שלא מסומנים. אתה יכול לאבד. אתה צריך לדעת להיות ערוך עם אותם כלים שצריך לשטח, עם מים, עם ציוד, עם אוכל, עם כל מה שצריך, כל המשתמע מכך. הכל. אין דבר שאתה יכול להגיד, שמע, את זה אני יכול להשאיר בבית. לא! אתה חייב להיות מצויד היטב לאותה משימה עליה אתה הולך. אתה לא יכול ללכת עם ראש בקיר. רבותיי, זה פשוט נורא והיום, אם אדם הולך למקום ומזלזל בדבר אחד, בז לדבר, יחבל לו. אתם יודעים מה זה? אדם שבוזה, איך אומר התנא באבות? אל תהי מפליג לכל דבר. שאין לך דבר שאין לו שעה. לפעמים אנחנו מזלזלים במשהו, אני צריך את זה. ופתאום אתה אומר, וואי, איך אני צריך את זה? איפה זה? אל תזלזל בדברים. כל דבר יש לו את הרגע שאני צריך אותו. אז אני צריך להיות ערוך ודרוך ומוכן לכל תרחיש. להיות מוכן. אתה לא יכול להיות שומר בלי ציוד מתאים לשומר. אם זה גז מדמיע ואם זה אקדח.
היום בבוקר, כן, לידינו היה שומר אחד, סכן יושב שם, בשפע, שפע מהדרין לידינו, ובאו שתי אנשים שם עם כסדות, קיפלו אותו, לקחו לו את האקדח ובחרו עם האופנוע שלהם, באו עם כסדות, הם באו מוכנים. אז אתה צריך להיות עירני בשטח, שומר, צריך להיות שומר, אין מה לעשות, אתה צריך לדעת את האחריות שעומדת ורובצת על כתפיך. כן, על זה הדרך, רבותיי, תחוי ואבוי לחייל שיתפסו אותו נרדם בשמירה, הוא נכנס לצרות. אוי ואבוי לחייל שיפקיר את הנשק שלו, והנשק שלו איננו. תשאלו את מי שחטף על זה, אתם תבינו מה שזה. אדוני, הנשק הזה, אתה אחראי עליו, עם כל המשתמע מכך. מה זה, אתה מה זה, לוקחים לך נשק? אתה יודע מה אפשר לעשות עם הרופא שלך? אתה מבין איזה צרה אתה יכול להכניס את המדינה הזאת, את האנשים, את האזרחים, את הסובבים? אתה צריך להיות אחראי. אתה לא יכול להפקיר דברים. כן, אסור לאדם להפקיר נזקיו. אדם לא יכול להגיד מה אכפת לי. מה זה מה אכפת לי? תהיה אחראי. זאת אומרת, רבותיי, שאני כדי לשרוד את העולם הזה, אני חייב להיות לדעת מה מולי. אבל אם דיברתי עכשיו, עד עכשיו דיברתי על גשמי, אני אדבר על רוחניות. כמה אדם צריך לדעת את מה שעומד מולו? ושמת סכין בלועיך עם בעל נפש אתה. אתם יודעים מה שזה? תדע מה עומד מולך. הביאו לך משהו שאסור לאכול. תכניס סכין לגרון ואל תכניס את הדבר הזה שהוא אסור לאכול. אתה לא מבין מה זה איסור של מחלות אסורות. אתה לא מבין כמה חומרה של הדבר הזה. אתה יודע כמה זה מנתמתם בם, מנתמתם בם, מתעבירה מתמתמת ליבו של אדם. מה כותב בעל התניא על מחלות אסורות? איזה חורבן זה מביא לאדם? הוא אומר אסורות זה מלשון אסור, קשור בחבלי הסדרה אחרה. אין עבירה שמטמטמת האדם, מורידה אותו שול תחתית כמו מאכל אסור. זאת אומרת, בוא נה, אם אתה לא יודע דברים, אז אתה... מה יש בזה? אל תגזים, אל תהיה יותר... מה אל תגזים? תבוא לרופא, תגיד לו אל תגזים, והוא יודע מה החומרה של הדבר הזה, מה הסכנה שלו. הוא מסתכל לך כמו על מטורף. אבל אתה לא מבין, אז אתה מזלזל. זה שאנשים מזלזלים דברים, זה לא באמת שבגלל שהדברים הם נמוכים. זה בגלל שאנשים מזלזלים בהם, אבל הדברים הם באמת מסוכנים מאוד. זה סכנה. אנשים עושים שטויות עכשיו, חופש. עכשיו יש חופש לילדים בבתי הספר, בכל בתי הספר, בחינוך הכללי, בישיבות ייצאו בתשעה באב, לחיים טובים ולשלום. אדם צריך לשמור את עצמו, בפרט עכשיו, רבותיי, בימים של בין המצרים. סכנות, סכנות, אנשים טובעים, אנשים, בוא נע, בן אדם. ים זה לא מקום למשחק, רבותיי, ים הוא סכנת נפשות. יש זרמים, יש מערבולות, יש סחף. מה אתה חושב שזה בדיחה? אני מכיר, אני שמעתי סיפורים, אנשים סיפרו, אבא סיפר ברדיו לפני שנה או שנתיים, אני לא אשכח את זה. הוא אומר, ישבנו על החוף, אני והבן שלי על החוף. אתם לא מאמינים, על החוף בא לזה, לקח את הבן שלו לתוך המים. ברגע האחרון הצליח להציל אותו. זה לא בדיחה, זאת אומרת, אני צריך להיות ערני. אי אפשר לבוא להגיד, סמוך על סמוך. סמוך על סמוך. פתאום תמצא את עצמך מול שוקת שבורה ותגיד, בואי נה, איזה טיפש הייתי. למה צריך להגיע למצב שאני אגיד כמה הייתי טיפש? במקום שאני באמת יכין את הקרקע ואני אהיה מוכן לכל תרחיש, ואיך הגדיר את זה? בעל חובות הלבבות, רבנו בחייה. אמר הרב, על אהוב את השמה, הוא שנא את המה בכך. תמיד תאהב את השמה, שמה, אולי יקרה כך, אדם לא יגבר רכב. אני רואה אנשים, אני אומר לכם, הנשימה שלי יוצרת. מה אתה עושה? נוסע במהירות במקום שיש ילדים, יש סקנים. תגיד, אתה מטורף, אני רואה אנשים בתוך חניות. מה עובר עליך? אם פתאום מישהו יקפוץ, אף אחד לא יקפוץ. מה, אתה נביא? אולי אתה, יכול להיות שהוא נביא. כתוב בזמן המשיח, שוטים יהיו נביאים. אולי הוא נביא השוטה הזה. תגיד, אתה מטורף? מה יקרה לך? לא לילד שיהרג חלילה. הוא יהרג, חס ושלום יהרג, הוא עולה לעולם הבא. לך לא יחיים, אתה תמוד. אני מכיר סיפור. לא אשכח את זה בחיים שלי. אברך אחד, בבני ברק, אשתו ילדה במעייני הישועה, הוא לא ישן כל הלילה. הוא ישב איתה בבית חולים כל הלילה. בבוקר, בלי שינה הוא נהג ברכב. הוא דרס ילד במעבר חצייה. הוא נרדם. הילד הזה מת, ואברך הזה מת אחרי יומיים מצער. הבנתם למה אני מדבר אתכם? אז זה לא בדיחה. תעלו, תהיה אחראי. וכשאני מדבר על אחריות, רבותיי, אחריות צריכה להיות אחריות גורפת על עצמך, קודם כל לדעת שאתה אחראי על עצמך, ודבר שני, אתה אחראי גם על הסובב אותך. אתה נוהג ברכב? יש לך אחריות גדולה. ההגה הזה, זה עכשיו אתה כמו דיין, אתה מחליט את מי יחיה ומי ימות. אתה יכול לזלזל? מה? סמוך על סמוך, זה ממש נורא והיום. ולכן, רבותיי, כשאנחנו מדברים על העולם הזה, יש סכנות. סכנות של העולם הבא. סכנות של רוחניות. הן לא פחות. גדול למחתיו
יותר מן ההורגו. לדעת רבותיי, אם אני לא ישמור את עצמי, ודאי שצריך גם שיתה לשמיה ואלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו אינו יכול לו, צריך תפילה, אבל אי אפשר רק להתפלל, צריך להתפלל ולעשות, צריך לתת מעצמי ולהישמר ולא להכניס את עצמי למקום של אבון ועבירה, למקום של איסור, למקום של סכנה שאני יכול ליפול שם באבון ועבירה, עד כדי כך שהגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, תדע לך, אדם שעובר בדרך, איפה שיש בין נשים שעומדות על הכביסה, איי, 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 בזמן הגמרא, צריכה אישה לעמוד על הכביסה, ואז שהיא מתרוממת, אומרה שהיא לשים את, לצוות את הכביסה, אז הבגדים של העולים, אז רואים קצת מבשרה, אז האיש הזה נקרא בשמיים רשע, למה עברת שם? היום זה לא עומדות על הכביסה, זה נרחם השם ישמעו ויצינו שנעשה. כמה אדם צריך לחשב את דרכיו ולשאול את עצמו, לאן אני הולך? לאן אני לא הולך? איפה אני כן מותר לי להיות ואיפה אסור לי להיות? יש לפעמים תשובות, שמע, לא נעים. נעים מת בעיראק לפני 20 שנה. אין נעים. מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אין נעים. יש לנו ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ואדם. קודם כל מה השם אומר. אחר כך בני אדם. אבל אם השם אומר לא, אתה אומר לי, תשמע, לא נעים לי מלו ומלו, כן נעים לך? אני אסתדר איתו. או, תשמע, הוא יסתדר איתו. אתה לא יכול להסתדר עם איזה פקח מהעירייה, אתה רוצה להסתדר איתו? אני לא מדבר על שוטר ועל שופט. אתה רוצה לעמוד מול שופט כל הארץ ולהגיד לי שאתה תסתדר איתו על מה? מה תגיד לו? אני אמור להיות אחראי על מעשיי ולקחת אחריות על המעשים שלי עד הסוף. ואם זה לא כולל אותי, זה גם אנשים אחרים איתי, זה אחריות הרבה יותר גדולה. כשאני נוהג ברכב ויש איתי נוסעים, אני הרבה יותר יש עליי אחריות. בואי נה, אתה נהג אוטובוס, יש לך 50 נוסעים, בן אדם, סע כמו בן אדם. יש כאלה נוסעים כמו פירי אדם. אתה רואה אותם נוסעים במסעיות כמו פירי אדם. אוטובוסים כמו פירי אדם. לא, אני לא מכליל, יש כאלה אמרתי. בואי נה, תגיד לי, אתה מטורף? מה אתה נוסע בכזו מהירות? תראה זה, אתה נוסע עם מפלצת, אתה מבין את מה אתה נוסע? אנשים נוסעים עם אופנועים, חותכים, תגיד לי, אתה מטורף, אתה רוצה למות? אנשים נוסעים עם אופניים חשמליות, עם קורקינטים, רבותיי, אתם יודעים מה אסונות קורים? והאסונות לא קורים, הם... זה מלאך המוות מקדרק בשעת סכנה, זה אדם מביא את עצמו לכלל סכנה, ובימים הללו זה בכלל. אתם יודעים כמה מדוזות הגיעו למדינת ישראל? מישהו יראה לי אתמול, אומר, בוא תסכן, בחיפה. רבותיי, אין מים, אין מים, יש רק מדוזות. רבותיי, אני אומר לכם, זה מיליארדים. הם באו כולם לעשות מניין, להתפלל. זה פשוט מניין של אלפי, מיליוני חסידים. וכולם. את יודע, אם אתה שם שם בן אדם אחד, טבילה אחת, והם תמיד מגיעים בימי בין המצרים. איך שעובר תשעה באב, אומרים שלום, אנחנו הולכים. הם נעלמים. וזה משהו שממש אתה רואה בשטח, איך זה עובד. אז אי אפשר רבותיי לסתום את העיניים ולהגיד לא ראיתי, לא שמעתי. אין דבר כזה. אנחנו חייבים רבותיי להיות זהירים בגשמי וברוחני. בגשמי וברוחני. ולא לעשות חשבון לשום דבר יותר מלסכנה. חז"ל אומרים, אני אספר לכם מה שהגמרא אומרת. פה תשמעו גמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא אומרת, יין יש בו משום גילוי. מה זה אומר יין בשם בו, יש בו משום גילוי? אם היין מגולה, ישאירו אותו פתוח. אסור לשתות את היין הזה. אסור לשתות את היין הזה. למה? אומרת הגמרא, הנחש טבעו. הוא שותה מהיין, הוא מטבע בריאתו, מאז שהוא נולד הוא כפוי טובה. אחרי שהוא שותה מהיין, הוא מקיא את הארץ שלו בתוך היין. טוב, שתית היין, ימח שמך, תפס את הראש, לך. לא, הוא סופך הארץ בפנים. יהיה כלב, אבן אל כלב. למה? זה טבעו. הוא, בור שהוא שותה בנו מים, יורק בו. זה טבעו של נחש. אומרת הגמרא, מי ששתה מהיין, יכול למות מהארץ של הנחש. ולדעת, אומרת הגמרא, יש שלושה סוגי נחשים. יש בחור,
יש זקן ויש בינוני. אומרת הגמרא, של בחור, ערס של בחור שהוא צעיר, שוקע. למה? ערס שלו חזק, הוא יורד לתחתית הקרקעית של לקרקעית של החבית. של בינוני, עומד באמצע. של זקן, צף. למה? הוא כבר זקן, הערס שלו, אין לו כוח, אז הוא צף למעלה. אומרת הגמרא, אם זה היה נחש של צעיר, נחש בזקן, מי שישתה את החלק העליון ימות. אומרת הגמרא, גם אם ראית שתשע אנשים שתו לא קרה להם כלום, אל תשתה. למה יכול להיות שזה נחש צעיר והערס לא למטה? מעשה ושתו תשעה, לא קרה להם כלום ועשיר מת. כך מה מצפרת? והגמרא אומרת, שיין יש בו גילוי, והגמרא מספרת ששמואל היה נוסע בספינה. אומרים, זה היה שמואל ביחד עם רב, והם רואים נחש שרודף אחריהם. למה? הוא מריח יין, נחש משתגע על יין, ככה הגמרא אומרת. עכשיו הוא רודף אחריהם שיקנה לקחת מהם יין. אמר לרב לשמואל, שיננה שמה עיני דדן, תעבר לו את העיניים. לא ככה מזלג להכניס לו בעין. תעבר לו את העיניים, כך מים, שפוך לתוך היין. הגמרא אומרת, יין מזוג, הנחש הוא לא פרייר, הוא רוצה יין טוב. יין מזוג, הוא כבר לא מוסר נפשו על זה. זה צריך למצוא נפש עם האנשים, הוא מפחד. הוא הלך שפח, הנחש הסתובב, חזר חזרה. והגמרא שם אומרת, אם תביא לי תירוץ, למה, כמה, איך? תשמעו מה הגמרא עונה, פירוקה לסכנתה? מה, אתה נותן לי תירוץ על סכנות? לסכנה אין תירוצים. חמירה, סכנתה, איסורה. זאת אומרת, סכנה יותר חמורה מאיסור. אז אני אמור לשמור ולהיזהר ולהישמר ולא לגרום לסכנות. אני אמור להיזהר. רבותיי, אני אומר את זה לא סתם. אנחנו נמצאים בימים של בין הזמנים, תקראו לזה בין הזמנים, תקראו לזה חופש הגדול, הגיע, היה מריע עם כדור ועם גלגל, בשמחה נפוס כל גל, תגיד מה שאתה רוצה, תשאיר לי שירים, הכל בסדר. כל זה בתנאי שאתה שומר, ואתה ערני. אנשים שוכחים ילדים באוטו. רבותיי, ילדים מתים, וזה לא נעשה בזדון. אבל זה נעשה מחוסר שימת לב, על זה אני מדבר, אסור שאנחנו נגיע למצב של שנייה חוסר שימת לב. שנייה אחת היא הרת גורל של חיים, של ילדן, של ילד, לא שמה של מי. אז כל אחד נמצא בים, עוזב את הילד, יושב פה ולא יודע איפה, איפה הוא חפש אותו? אין דבר כזה שהוא לא לידך. אני אמור להיות אחראי, רבותיי, אני מדבר על אחריות, והאחריות אמורה להיות אחריות מכל הלב והנשמה, בלי שנייה אחת של היסח הדעת. רבותיי, היסח הדעת פוסל בקודשים. שנייה אחת של חוסר מחשבה, וזה חס ושלום עלול להיגמר לא טוב. ואף אחד לא רוצה חלילה להגיע למקומות הללו. אתה נוסע רוורס, תסתכל 800 פעם. בר מינן, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, שאב אחד נסע רוורס וזרש את הבן שלו. הרג אותו. אתם מתארים לעצמכם, זה בן אדם שהוא יכול להישאר שפוי, הוא יחיה בכלל. זה עזוי. אני אמור להיות, אשרי אדם מפחד תמיד ומשקשה לי בו יפול ברעה. אל תהיה אחד שלא מפחד. לי זה לא יקרה. הלו. הלו. אין גיבורים. אין סמוך על סמוך. אין לי זה לא יקרה. תיזהר, תשמר, והשם ישמור אותך. חס ושלום שאתה מזלזלת בבעיה. צאת מהאוטו, תרגל, לא משנה מי, מה ולמה ואיך. תרגל, לבדוק מאחורה. יש מישהו באוטו? אין מישהו באוטו. אתם יודעים איזה חום יש בחוץ? זה סכנת נפשות. משתמשים בחומרים, כל מיני כאלה ואחרים, חומרים רעילים, חומרים זה. שנייה אחת אתה לא משאיר אותם. מי שלא זוכר, לפני חצי שנה או שנה, אני לא זוכר, באלעד, אבא אחד בא הביתה, עובד במזגנים. היה לו את החומר חומצה של מזגנים, של נקים מזגנים. זה חומר נורא והיום, זה שלא נדע. שנייה, הוא נכנס לשירותים ויצא, הבן שלו שתה את זה, והבן שלו מת. בוטי, דברים שנגמרים, שנייה, שנייה, איזה עד, מה הייתם שירותים? אין ילד. מה אחר כך? מה? הקצלות של שנייה, להחביא את זה, להגביע את זה, למה? אנשים משאירים אמבטיה מלאה, והולכים. אתם יודעים כמה ילדים תבואו באמבטיה, תבואו בדליים, יש לכם מושג? אני לא יודע איך אנשים יש להם לב, אני לא יודע, לא יודע ממה הם בנויים. לעשות בחצרות שלהם בריכות? רבותיי, אם זה פתוח, אני משתגע. אתם יודעים כמה עשרות היו בדברים האלה? אין דבר כזה, רבותיי, התורה מזהירה. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך כי יפול הנופל ממנו. תדע לך, אוי ואבוי לך. אתה חייב לעשות מעקה לגג. יש בריכה, היא חייבת להיות סגורה וחתומה. חייב להיות על זה, השגחה מרבית.
אין דברים כאלה, שיש גג, אין מעקה בגג, אין דבר כזה. אדם גר בבית מקומות, הוא גר למעלה, אין דבר כזה שכה ילדים אין לך סורגים בחלונות. זה דברים, רבותיי, שאין לסמוך על סמוך. אין רגע אחרי זה, כבר אי אפשר להחזיר את העבר. זה הלך. לא חרם, בשביל השקעה קטנה, הפסדת את החיים שלך. לכן אני אומר, אני אפילו לא יודע איך הגעתי לנושא הזה. אני בכלל מנסה להיכנס, ניסיתי בהתחלה להיכנס למשהו אחר, והשם הוביל אותי לפה. אם השם ככה רוצה, אני תמיד ראיתי את זה, אני מכיר את זה יותר מדי טוב. אמרתי לכם, פעם אני באתי לשיעור ביהוד, אני לא יודע על מה אני הולך לדבר, לא יודע. אני בהתחלה כשאני מגיע, עולה לי איזה רעיון, אני מתחיל לנסוע עליו, אבל היום זה ככה, פעם באתי ליהוד, לא יודע, התחלתי לדבר, רציתי לדבר על משהו מסוים, אני כבר, כשאני מתחיל לדבר, אני כבר יודע מה אני רוצה לדבר. כל השיעור אני מדבר על כמה שאסור להתאבד. אני לא מבין, מאיפה זה בא לי הדבר הזה עכשיו? מה ההתאבדויות עכשיו, בנו של עולם? באותה שעה, אני מדבר רק על התאבדויות. כולם הסתכלו עליי, לא הבינו מה קרה, אמרו, בטח יש איזה מכת התאבדויות באזור. אני יוצא החוצה, אחד ניגש אליי, אומר לי, מי דיבר איתך כבוד הרב? איך אתה ידעת מה לדבר עליי? מי אתה? אם אני לא מכיר אותך, מי דיבר איתי עליך? קודם כל שאני יודע מי אתה, אחרי זה ידברו איתי עליך, מי אתה בכלל? אמר לי, אני אגיד לך את האמת, אני באתי לפה עכשיו, לשיעור שלך, לפני, הולך לפני שהולך להתאבד. מה, אני בא לפה, אתה מדבר עליי. לא הבנתי מי דיבר איתך. אמרתי לו, מהבול בגללך, נעל אבוק, כל השיעור היה לי, התאבדויות, משלך זה היה. השם שלח אותך לפה, שלח אותך לפה, נתן לי לדבר עליך. אמר לי, הרב, אין מצב, התאבד בחיים. אתה הסברת מה קורה למעלה בשביל שמתאבד? לא מתאבד. גם ירגו אותי, אני לא מתאבד. עוד סיפור היה לי, אותו דבר. אני בא לשיעור אחד, דבר על משהו אחד ביהוד, דבר, דבר, דבר. פתאום כל השיעור מדבר על שלום בית. שלום בית, אחד בית, אומר לי, הרב, אני באתי לפה, אני לא יודע מי מדבר איתך עליי. אמרתי לו, אדוני, אני לא מכיר אותך. אתם לא מבינים כמה סיפורים כאלה היה לי. אמרתי לו, אומר לי, אני אומר לי שהוא רוצה להתגרש. הוא בא לשיעור, אומר לי, אדוני, אני הולך לסדר את העניינים. אתה השארת לי את הראש, אני הבנתי שאני טועה. זאת אומרת שבאמת אתה מרגיש, מי שחי מרגיש, איך הקדוש ברוך הוא מנהל אותו, על מי מנוחות שנעלני, אתה לא מנהיג את עצמך, יש מישהו שמנהיג את העולם. אבל אני אומר, רבותיי, באמת, כל אחד צריך לדעת, זה לא דברים שאפשר להקל בהם או לזלזל בהם, אש, בר מינן, כמה אנשים, רבותיי, תראו, אין מצב שזה בא לי סתם. אתם יודעים כמה אנשים היום שנשרף להם הבית מחמת מטען, בפרט מטענים של בטריות של אופניים. רבותיי, זה דברים לא משאירים אותם שאתה ישן, נשמה שלי. לא. בתים שלמים נשרפו, ילדים נשרפו חיים, הורים נשרפו. אתם זוכרים את השרפה שהייתה אז? אבא עם הילדים שלו נשרפו בגלל מטען. אני אומר, לא נקל ראש. נראה לך, למה שזה יקרה לי? אל תשחק. בלילה, לפני שאתה הולך לישון, תוודא. אין מטענים בתקע. אין דברים שלא מסוכנים, לא משאירים נרות דולקים, שום דבר, אין לי זה לא יקרה בן אדם, אני שומר, אני זהיר ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, אני רוצה להיזהר, לא משאיר רגע אחד סכנה, סולם רעוע, גמרא אומרת, על הפסוק לא תשים דמים בביתך, אסור לאדם שיהיה לו בביתו סולם רעוע, יש לך לפעמים סולם בבית, הסולם הזה כולו חרפש, כולו מתנדנד, מה אתה משאיר אותו? שבור אותו, זרוק אותו. תשבור אותו ותזרוק אותו. לא, אולי פעם אני אצטרך. פעם אחת תעלה וזה יישבר, זה יכול להפוך אותך חס ושלום לנחי כל החיים או למת. אחד משניים. זה שווה? בשביל שהוא לא סולם שעולה 100-200 שקל? שבור אותו, זרוק אותו. או פעמים שאשתך לא תדע, תשכח, יבוא איזה בעל אומנות בבית, יש לכם סולם, כן, אתה עולה איתו ישר לגן עדן. כך, תעלה. אגיד, אתה משוגע, את רק כך תגיד, וואי, למה לא זרקתי, למה לא? בלי למה לא, זרוק, עכשיו, שנייה אתה לא דוחה את זה. רבותיי, אני אומר, זה דברים שלא משחקים איתם בכלל. לא משחקים איתם בכלל. אנחנו צריכים לדעת, האלוהים עשה את האדם ישר והם ביקשו חשבונות רבים. אדם שעושה יותר מדי חשבונות ולא עושה את הדברים בזריזות ולא הולך אחרי רצון השם מיד, מפסיד. פרשת שבוע שלנו. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו. צרור את המדיינים והכיתם אותם ואחר תאסף אל עמך. הקדוש ברוך הוא תולה את מותו של משה בהריגת המדיינים. זאת אומרת, במילים אחרות, כל עוד המדיינים חיים, משה נשאר חי. מה משה רבנו יכול לעשות?
נהרוג אותם לאט לאט, 50 שנה. נאריך ימים. מה עושה משה? מיד, באותו רגע, וימסרו לצבא. באותו רגע אומר המדרש, תראה מה זה משה רבנו. וימסרו לצבא, למה וימסרו? וימסרו זה בכוח, למה? אומר המדרש, אף אחד לא רצה לצאת למלחמה, למה? אמרו, בואו, אנחנו יוצאים למלחמה, נהרוג את המדיינים, משה מת. מי רוצה שמשה ימות? אין מלחמה. אנחנו נהרוג אותם בעזרת השם, ביובל הבא. מה עכשיו? וימסרו, לקחו אותם בכוח. משה רבנו אומר, כוח, מהר, השם אמר, עכשיו. זה משה. יהושע בן נון. יהושע בן נון, רבותיי, כשהולך לחלק את הארץ, הוא מושך את זה. ובגלל שהוא משך את זה, הוא רצה להאריך ימים, כי השם תלה לו את זה כביכול בחייו, קיצרו לו 10 שנים מהחיים שלו. שנאמר כך, יהושע באיזה גיל מת? בימות יהושע בן 110 שנים. 10 שנים, צריך 120 כמו משה, הורידו לו 10. למה? נכנס לחשבונות. רבותיי, אדם לפעמים עושה חשבונות אישיים. תעזוב את כל החשבונות לך בצד, ותשמע מה השם אומר, כי תדע לך. מי שעושה מה שהשם אומר, הוא המרוויח הכי גדול בעולם. אין מצב שאתה מפסיד כתוצאה ממה שאתה עושה, שהשם ציווה אותך. אין דבר כזה. מי שעושה דברים נגד רצון השם חושב להרוויח, אני מבטיח לו שהוא יפסיד. אני מבטיח לו, מי אני? התורה מבטיחה לו שהוא יפסיד. תלך עם השם עד הסוף, אל תפחד אח שלי, אבל עד טיפת דמך האחרונה, גם אם אתה רואה שאתה מפסיד הכל, אני לא עוזב את ידו של מי שאמר והיה העולם. הכל אני מוכן להשקיע. הכל. לא משנה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, אפילו נוטל נשמתך. בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך בין מידה טובה ובין מידת פורענות, ומודה לו ממאוד מאוד. בכל מאודיך, בכל ממונך. גם אם יקחו לך את כל הכסף, וגם אם תפסיד הכל, קח את הכסף. כך הכל אני לא עובר על מצווה אחת, ולו גם מצווה דרבנן. אין לנו מושג מה זה כוח של מצווה. אין לנו מושג מה זה כוח של מסירות נפש. כוח של נתינה, כוח שאדם באמת עושה דברים לשם שמיים ולא עושה חשבון לשום דבר מסביב, והוא הולך עם הקדוש ברוך הוא. רבותיי, תשמעו משהו, תשמעו איזה סיפור מבהיל. תראו מה זה בן אדם שעושה למען השם. היה זה בית כנסת אחד בקליבלנד, בחוץ לארץ, שמה, יש שם בתי כנסת מלא חרדים. והנה, הם רואים מחזה מאוד מוזר אצלהם בבית הכנסת. מה קרה? בשבת, מתפללים, מגיע איזה אוטו, בן אדם יורד מהרכב שלו, שם זה מצוי, שם יש אורתודוקסים, יש רפורמים, יש אני יודע מה, איך קוראים לזה, קונסרבטיבים, קונצרטים, כל מיני, משוגעים. היום זה דור של אנשים, השם יעזור, כל המילים, כל הסוגים, אתה רואה, כל הכוכבים בכביש. עולם משוגע, מפחיד. אני אומר לכם, אני אספר לכם משהו, מה קרה לי אתמול בלילה, אתם לא מאמינים. אני ידעתי ששונאים אותנו, אבל אני לא ידעתי באיזה ממדים זה. אני אומר לכם, אנשים מסכנים, מורעלים ברמות שאין דברים כאלה. אתמול בלילה, רציתי לנסוע, היה פטירה של האדמו"ר משטפנשט, אמרתי, יאללה, אני אלך לציון שלו, נתפלל, יאללה, בוא נלך להתפלל קצת. לקחתי מהשכן, אחד התלמידים שלי, לקחתי ממנו את האוטו, יש לו פורד גדולה שיש לי מקום לקחת את כולם, פורד אקספלורר, אמרתי, נותן לי את האוטו, אני אסע. לקחתי ממנו את האוטו, אני נוסע. אני לא מכיר, אני שם את ה-GPS ואני נוסע. הגעתי שם לגבעתיים, טעיתי שם באיזה כניסה, ואני נוסע ואני רואה, טוב, אם זה הדרך, זה הדרך. אני רואה, אני מגיע למקום צר, בקושי אני עובר עם האוטו בשתי גדירות. מהצדדים שלי, גדרות שאתה יודע, שרואה שהם עובדים בכביש, אתם שפצים. אני עובר, הכל מוזר לי, אני רואה הכל גבשושיות כאלה, קורבן, כמו רכבת עריב, הכל קורבן עולה ויורד שם, הכל מלא גבשושיות של אספלט. אני מסתכל מהצדדים שאני רואה, זה כניסה לחניות של בניינים. אני רואה יציאה. זאת אומרת, זה מעבר ואתה יוצא לכביש. בפורך שאני יוצאים לכביש, יש כזה, עוד גרשת כזאת גבוהה, והיא כמו שער כזה, והיא פתוחה, ואני צריך לעבור ממש עם האוטו שהוא רחב, ככה, על הקסקס. יצאתי. ואני יורד למטה, אני ממשיך בכביש, נוסע, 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 אני חושך, ענן וערפל, אני מגיע לסוף, אני רואה בטונדות, כל הכביש סגור.
מי שעומד מאחוריי ומלפניי ומצדיי הוא עומד. מאחורה סגור, מלפנים סגור, מה אני עושה פה? עכשיו זה כזה צריך שאני גם להסתובב, אני חוזר את כל הדרך ברברס. ואני צריך עכשיו להסתובב, אני רוצה להיכנס שם. ואני לא יודע מה לעשות. איך אני יוצא מאחור הזה? אני רואה איזה אוטו, מגיע, ג'יפון כזה מצבע תכלת. ואני רואה אותו ככה בא עם האוטו שלו גם עובר במעבר הצער, ובא להיכנס לחנייה שם לרדת, יש להם ירידה כזאת לחנייה. אני יוצא מהאוטו ואני אומר לו, אדוני, צלח לי. אתם לא מאמינים למה שאני מספר לכם, אתם לא מאמינים. הוא יושב בן אדם בן 50, אשתו לידו, נשים בגיל 50 בערך. איך שהוא פתח את החלון, אתם יודעים מה היא עשתה? היא נהנה את הרגליים ואת הידיים כמו ילד בן 3. לא, אל תפתח, היא מלא. חיפשתי, אמרתי, אולי יש לי טיל לאו. אולי באתי עם איזה, אני יודע מה, עם איזה וולקן, לא יודע איזה, מה, מה, איזה נשק יש עליי. הנה הנשק. אז היא סגרה לו את החלון בחזרה במהירות. אתה מטומטם! מה אתה פותח? אז הוא השאיר חרך כזה ככה ואומר לי, מה אתה רוצה? משתכל לי עם עיניים של רוצח. אני אומר לכם, לא ראיתי עיניים כאלה הרבה זמן. אני לא יודע אם ראיתי פעם. מה אתה רוצה? אמרתי לו, מה אני רוצה, אדוני? אני נתקעתי פה. תראה, איפה באתי? אני לא יודע איך, אני לא יודע מה אני עושה. מה אתה עושה? אתה עבריין, זה מה שאתה. עבריין תנועה, מה אתה נכנס בו? טוב. השם אמר לו כלל, הסתכלתי עליו, הסתובבתי, חזרתי לאוטו. אני אגיד לכם, אני שמעתי על אנשים שהיו בגולה, מה הם הרגישו על ידי גויים. ולהרגיש מה זה מכה של בית אבא, יהודי מתנהג אליך בצורה כזאת, אחרי הסתה כזאת פרועה, משהו לא אמיתי. אומר לכם, העולם שלנו יהיה מפחיד. על מה אתה שונא אותי? על מה אתה שונא אותי? אני אשכה משהו רע. על ממה את מפחדת ממני? מה אני מרביץ? מה אני מהחיזבאללה? כאילו, מה הקטע? אני אומר לכם את האמת, רבותיי, אני הזדעזעתי עד עומק נשמתי. אני ראיתי דברים, אבל זה דבר שבאמת, אם הייתם רואים את ההיסטריה שאישה נכנסה, אתם מי תבין עליי מדבר. זה משהו שאני לא ראיתי בחיים שלי. פחד כזה לא ראיתי. אני אומר לכם, אם היה שם מחבל, באמת עם רובה, לא הייתה מתנהגת ככה. הייתה אומרת לו, מה אתה רוצה? אנחנו ניתן לכם את הארץ. אין בעיה. אבל חרדי, זה כבר מוגזם. מה אני אגיד לכם? אבל אני אמרתי ככה, כנראה שכדי להגיע לצדיק ולהתפלל, ואני באמת רציתי להתפלל, אז כנראה בשביל לתת לי סייעתא דשמיא, אז הייתי צריך להתבזות לפניכם, שהתפילות יתקבלו. אבל, רבותיי, אנחנו נמצאים בעולם מאוד מאוד מורכב היום. אני אומר לכם, עולם מורכב, וצריכים לדעת איך ללכת בין הטיפות. איך סיפרתי לזה לאחד התלמידים, אומר לי, הרב, זה המזל שאני לא הייתי איתך, הייתי הופך לו את הג'יפ. מדהים, מזל באמת שלא היית איתי. אני לא רוצה שיהיו איתי ואני לא רוצה שיקרו מקרים כאלה. אני אין לי שום עניין לריב עם אף אחד, אפילו לא עניתי לו. יש כאלה עונים לו, מה אתה עונה לו? מה אתה תשנה אותו? ברי, תפחדי גברת, תהני מהפחד, הכל בסדר, אני הולך הביתה. על מה אתה שונא אותי? על מה אתם שונאים אותי? מה עשיתי לכם רע? אני משתדל לעשות רק טוב. אבל בסדר, אני חוזר לסיפור שלנו רבותיי, הוא נמצא בארצות הברית, בקליבלנד, הוא מגיע לשם, והוא רבותיי, הבן אדם מגיע עם רכב, ועומד, רואים אותו, איך שהאוטו מגיע, יש שם חלונות כאלה, רואים אותו איך הוא מגיע, יוצא מהאוטו, ומסתכל על התפילה שלהם. רבותיי, הוא מגיע לתפילה. התפילת שחרית נגמרת, עושים פתיחת ההיכל, מביאים את הספר התורה, ועושים הקבעה. הוא מסתכל על הקבעת הספר התורה, איך שגמרו את ההקבעה, הוא נכנס לאוטו ונוסע. טוב, כולם ראו אותו, שבת הבא אותו דבר, עוד שבועיים אותו דבר, 4 שבועות, 5 שבועות. אחד קיבל קריזה, יוצא אליו בחוץ, אמרו לו, יא חביבי, ידו, פה זה לא בית כנסת של רפורמים, פה זה בית כנסת של חרדים, מה אתה בא עם אותו? וחוץ מזה, למה אתה עומד בחוץ? כנס בפנים, בוא כנס, פלל איתנו, מה אתה, ומה אתה, מה אתה, אתה? זה בית כנסת דתיים, אתה בא עם אותו? אמר לו, כן, טוב, פעם הבא אני אבוא ברגל. שבא ברגל, בא לכנסת, נכנס בפנים, התפלל. עוד תפילה, בן אדם חוזר בתשובה, נהיה חרדי, בתי ספר חרדים, שמירת שבת, זה. מישהו יום אחד ניגש אליו, תגיד לי, מה זה כל הקטע הזה, מה היה פה? מה זה הקטע הזה, אתה בא, עומד, מסתכל, מגיע הקבעה, אתה הולך הביתה.
אומר, אני אספר לך, רבותיי, תקשיבו מה זה. תראו מה זה מעשה של בן אדם. אומר לו, תראה, אני הייתי פעם בירושלים, לקחו אותנו, אומר, שהוא גדל בבית, ההורים שלו היו יהודים, שבמשפחה שלהם, ההורים שלו היו, הסבא וסבתא שלו היו חרדים, וההורים שלו ירדו לשאול תחתית, ולא תורה, ולא סחורה, לא כיפור, לא שבת, גויים גמורים. הוא אומר, לקחו אותם מטעם העבודה לטיול בירושלים. אז הם טיילו ביום ראשון, טיילו ביום שני, טיילו ביום שישי. טיילו ביום שלישי, טיילים. אומר, בשבת מה עושים? אמרו לו, שבת, הולכים פה להסתכל על הדתיים. לראות, בית כנסת. אומר, הגעתי לבית כנסת. הסתכלתי על התפילה, ובדיוק היה בא ספר תורה. אני הסתכל על ספר תורה שמקביעים אותו, ואני שומע מישהו מדבר אליי. אברהם, השם אוהב אותך. אברהם, אתה צדיק. אברהם, אתה לא יודע כמה השם אוהב אותך, אברהם. אברהם, אתה לא מבין מי אתה, אתה בן של מלך מלכי המלכים. אומר, הרגשתי הרגשה שהרגשת בחיים שלי. אמרתי, מה? כזה כיף זה לראות ספר תורה. אני כל שבת בא לפה כדי לראות את ההקבעה הזאת, לראות את לחוות את החוויה הגדולה הזאת. מה מתברר? רבותיי, תקשיבו טוב. ביררו מה קורה, מה זה הספר תורה הזה, אחד הכיר מישהו בירושלים, הוא בירר איזו בית כנסת הוא היה, הוא שאל שם את הממונים של הבית כנסת, בית כנסת ידוע, לא זוכר את השם שלו, הוא שאל, תגיד, מה הסיפור של הספר תורה הזה? הוא אומר, בוא אני אספר לך. אתה תקשיב, זה מבין, אני קיבלתי צמרמורות, כל הגוף קראתי את הסיפור הזה. מה קרה? הבית כנסת הזה, היה חסר להם ספר תורה. הם רצו לקנות בזמנו ספר תורה ולא היה להם כסף. ובזמנו לקנות ספר תורה זה עולה 6,000 דולר. זה היה סכום עתק. סכום עתק, הוא לא ידעו איפה להביא כסף. ישפו, תקסו, עצה, דיברו. אחד אמר להם, חבר'ה, יש לי עצה. יש אישה אחת, כל הספר יתשלם. מי זאת? יש לפה איזה מקבצת נדבות, היא אוספת כסף בצורה הכי, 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 משקדנות כזאת שאין דברים כאלה. והיא, אני יודע שהיא מאוד אוהבת תורה. ניגש אליה, ניגשים אליה. אומר לה, גברת שמי, שתחים 6,000 דולר לקנות ספר תורה, אין לנו ספר. מה את אומרת? עליי. צ'ק, 6,000 דולר לקנות ספר תורה. בתנאי אחד. מה התנאי? יש לי נכד, נולד לי נכד, הוא חולה, הולך למות, הוא פג. מי שברך הראשון בספר תורה שאתם עושים בבית הכנסת, זה יהיה הוא, אף אחד אחר. כזאת בקשה של ספר תורה, 8 מי שברך נעשה. לא יודע, זה משוגעת, תביא. הביאה להם ספר תורה. עשו מי שברך לילד הזה. אתם יודעים מי זה היה הילד הזה? הבחור הזה. אותו בחור. אז המעשה של סבתא שלו כל כך הדהד בשמיים שכשהוא ראה הוא שומע מדברים איתו. זה החזיר אותו הביתה. התלפים עושה מעשה, אתה אומר, עשיתי. הלו! יש שכר לפעולתך. אתה לא מבין מה אתה עושה. אתה לא מבין מה אתה משקיע. אתה לא מבין, אני מפסיד לכאורה, מה אני נתתי, מה אני לוקח. הלו, אתה לא מפסיד, אתה רק מרוויח. אתה לא מפסיד, אתה רק מרוויח, כי כל קובך לא יבוש ולא יקל מכל החוסים בך. אתה הולך עם השם, אין מצב בעולם שאתה תפסיד. זה כלל ברזל יהיה בעינינו, רבותיי. אף פעם לא היה אדם שיעקוף את מי שבאמר והיה עולם וירוויח מזה. תכניסו את זה לראש שלכם. אל תעשה חשבונות, אני ארוויח ככה. אני רוצה נהלכה אומרת, לא, לא תרוויח. תלך עם השם, תרוויח. תעקוף את ההלכה, אתה תפסיד. במוקדם ובמאוחר אתה תראה שאתה הפסדת. אז למה צריך להיות אחד כזה רבותיי שמנסה לעקוף את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לעקוף אותו בפועל? למה לא ללכת עם השם? למה אדם לא יבין, אני משקיע בך ריבונו שם, תגידו ברור למה יישאר חייב לך, אני שואל אותך. הרי אפילו בשר ודם שעשית לו טובה לא ירגיש בעולם שהוא יכול להישאר חייב, אני חייב להחזיר לו טובה. ברור למה יישאר לך חייב? ברור עולם לא יקיפח שכר של כלבים במצרים, בגלל שהם לא חרצו את לשונם, או בשר בשדה טרפה לכלב תשליחון אותו. מפני מה זכו כלבים שמעבדים בצועתם אורות לספרי תורה? אתם יודעים, בצועת כלבים מעבדים אורות לספר תורה, תפילין ומזוזות. צועת כלבים, מה הרוויח? על מה? אתם יודעים מה? שהוא לא חרץ את לשונו. הוא ידע לסגור את הלשון שלו. כלב טבעו לנבוח, והוא לא נבח.
חמורים זכו בפטר חמור על מה? אז 80 חמורים לובים כל יהודי יוצאים ממצרים, החמור נשא את מסעם של ישראל, זכה לפטר חמור. זה הגמרא במסכת בכורות. מפני מה נשתנו פטרי חמורים, פטרי גמלים וסוסים? למה אין פדיון פטר גמל, פדיון פטר סוס? מה קרה? מה יש? החמור הזה השקיע, הוא נתן מעצמו למען עם ישראל. בעולם נשחרר גם לחמורים. אף אחד הוא נשחרר. לבני אדם הוא שייך חייו. נבוכדנצר. הוא היה עדיין, לא היה מלך. הוא היה בזמן של המלך בלדן. הוא היה שם, והקדוש ברוך הוא, בגלל שחזקיה המלך היה חולה, וצבל ותחק ימת אתה ולא תחיה, ימת אתה בעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא, וחזקיה המלך תיסב פניו ולקיר והתפלל, ואז הקדוש ברוך הוא, רבותיי, מורה לו, אני מוסיף לך 15 שנים על החיים שלך, בגלל שאתה התפללת אליי, 15 שנה. שואל אותו הנביא, ישעיה, תגיד לי, מה אתה רוצה שהשם יעשה בשבילך? שישקיע את השמש יותר מוקדם כדי להראות לך שבאמת התפילה שלך התקבלה, או שיחזיר את השמש אחורה? אמר לו, תשמע, שזה שוקע יותר מהר, זה לא כל כך ניכר. אני רוצה שהשמש תחזור אחורה. השמש חזרה אחורה, במקום צהריים נהיה בוקר. המלך הזה כאן, אומר, מה זה? מה קרה פה? מה נהיה? אמרו לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא עשה נס לחזקיה המלך. אמר, מה? הוא שלח לו מכתב, והוא כותב לו, למלך ירושלים חזקיה, ולהשם אלוקי ישראל, נבוכדנצר היה רחוק ממנו, שלוש צעדים. עשה שלוש צעדים, ובא ואמר לו, אדוני המלך, אם אתה אומר שהשם הוא אלוקי העולם, איך אתה מקדים את המלך חזקיה לאלוקים? תכתוב קודם כל אלוקי ישראל, אחר כך את חזקיה המלך. זה לא כבוד. אתה צודק. אומרים חז"ל, נבוכדנצר הלך שלוש צעדים לכבוד הקדוש ברוך הוא. אם היה עושה צעד רביעי, היה מחריב את כל העולם. מלאך בא, נתן לו צ'פחה, עצר אותו. על שלוש צעדים קיבל כוח לשלוט בכל העולם כולו. אתם מבינים? שלוש צעדים לכבוד השם. אני שואל אותך, אתה בא לשיעור ביום חמישי, ואתה מוותר על הא ועל דא ועל שמה ועל... כמה צעדים עשית בשביל להגיע עד פה? כמה טרחת? כמה עזבת? זה עזב אישה עם ילדים, זה עזב עבודה, זה עזב חברים. הוא אמר לו, מומו, אתה בא איתנו? לא, אני לא בא איתכם. אני הולך ללמוד. אני הולך לשיעור. שאתה תגיע לשמיים, חוץ מהשיעור. מה זה שכר פסיעות? מה זה השכר של ההתגברות שלך? מה זה? הלו, יש שכר לפעולתך. בעולם לא נשכב לנבוכת נצר, למחרבת הזה. בן אדם מחלוע, כולו רשע מרושע. נבו קד, היה נראה כמו קד, מרובע, חזן אומרים, כמו קד. אתם יודעים מה זה? אותו רוחב, אותו אובי, אותו גודל, אותו גובה, כמו טלוויזיה הולכת, היית רואה. אתם יודעים מה זה? נבו קד, הוא היה מכוער ברמות שאין דברים כאלה, אכזר שאין דברים כאלה. מי הוא היה הולך ברחוב ומישהו אחד צחק, לא משנה, צחק עם חבר שלו, הוא הורג אותו במקום. אבל צחקת עליי, על מה אפשר לצחוק? אתה רואה דבר כזה, אפשר בלי לצחוק. אתם יודעים על מה אני מדבר? זה נבוכדנצר. והשם נותן לו לשלוט בכיפה על מה? שלוש צעדים לכבוד השם. שאתה צועק אמן, יש שמה רבה מברך לעולם ולעלמי, יש לך מושג מה אתה זוכה? מה אתה עושה חשבון למי? אני אבוא לבית הכנסת? לא אבוא לבית הכנסת. בוא נתפלל, לא נתפלל. נגיד קדושה, לא נגיד קדושה. יש לך מושג מה יש לך בשמיים כשאתה אומר קדושה? כתוב בספר היכלות, כך מביא המשנה ברורה. כתוב בספר חלות, ברוכים אתם לשם שמיים וארץ. אם תגלו לבניי מה שאני עושה בשעה שהם אומרים קדושה, ומרימים את רגליהם למרום, ומסתכלים ונותנים עיניהם בעיניי, באותה שעה, אני מצטער שאני לא מצוטט את זה בדיוק, יש לזה קצת אורך יותר, אבל בגדול. מה אני עושה בשעה שהם נושאים את רגליהם למעלה, ונותנים עיניהם בעיניי ואומרים קדוש, קדוש, קדוש. באותה שעה אני לוקח את דמות יעקב החקוקה בכיסא כבודי, ומחבקה ומנשקה, וממהר פדותם ומחיש גאולתם. שמעתם? מה עושה קדושה? יש לך מושג? באת לבית הכנסת, אתה יודע מה אתה עושה? נראה לך כאילו רק עשית עם הרגליים. הקדוש ברוך הוא שמח ברמת הרגליים הזו. מה עושה רק הרמת הרגל הזו? נבוכדנצר הלך שלוש סעדים המחרבת הזה, לכבוד השם. מה? לא יפה לכתוב ככה. אני לא בשביל יפה. אני באתי לכבד את השם מהבית במיוחד. יש לך מושג מה אתה עושה? יש לך מושג מה את עושה? יש לך קושי? כן לשים מטפחת, לא לשים מטפחת. כן לשים חוצה ארוכה, לא לשים. כן לשמור ציוד, לא לשמור. כן להסתכל באייפון, לא להסתכל. כן להיכנס לאינטרנט. הלו! יש איסור ויש מצווה לפרוש. מי שעשה איסור מסכן, ומי שפרש יש לו שכר כפול. כזה הוא לא נשאר חייב לאף אחד.
עשית? תרוויח. והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. אל תפחד ללכת עם השם. כל קובעך לא יבושו. יזלזלו בך, יצחקו עליך, ירקו עליך. לא משנה מה לא יגידו עליך. אח שלי, בסופו של דבר שמים אותנו בקבר, אוכלים אותנו תולעים. הגוף הזה במילי הולך. מה שישאר זה רק הנשמה לבד, הנשמה הטהורה. אז אני צריך לעשות חשבון לבני אדם, מה הוא יגיד ומה הוא יגיד. איך הוא יגיב ואיך הוא יגיב. סבתא תגיד לי למה נהיה את הדוס. אל תהיה דתי יותר מדי. יש סבתות דואגות. תפחדת עליך. תהיה לייט. משהו כזה, אתה יודע, לא... משהו לייט, לא משמין, בלי שומן, כזה לייט, כזה... אתה יודע, דיאטני. למה בכל הדברים כולם לא רוצים להיות דיאטנים, ושמגיעים לתורה רוצים להיות דיאטנים? לא הבנתי. בית הוא רוצה מפואר, אותו רוצה הכי מפואר והכי חשוב. הוא רוצה את הדגם של הלימיטיד. תביא לי דגם א', בלי ריפודי עור, בלי גג, בלי... גג ליד המפגר. אתה השתגעת, אני רוצה הכל חשמלי מלא. לוחץ כפתור, כיסא לוקחתי הביתה. מה אתה השתגעת? אני רוצה מזגן וקירור בכיסאות, חימום בכיסאות. אם יכול שיצא מקלוני אוזניים, נקול את האוזניים בדרך ותאף גם. מה אתה שיצא לי סודה? מה אני רוצה הכל? יש מה שיש תביא. אתה נורמלי? שמגיעים לענייני העולם הזה, כולם רוצים צי הפר. שמגיעים לעולם הבא, תביא לי מזוזה הכי פשוטה, תפילין פשוטים לילד, משהו, אתה יודע, באלף שקל. איזה מנה אתה לוקח בחתונה, בברי מצווה של הבן שלך? צלחת על צלחת על צלחת, כמו בגדל בבל. שלוש מנות עם בופה, אח שלי, ובבופה יש שם את הלוויתן הגדול של העתיד לבוא. הוא יושב ככה, וכולם באים וקורעים ממנו נתחים נתחים, חלולים חלולים, גלוי וידוע. ויש שם בבופה כל מיני וואי כל מיני שיפודים וכל מיני בשרים. אני לא מבין, אני לא מבין איך אנשים מסוגלים לאכול גם שם וגם בפנים וגם אחר כך וגם קינוחים. לא יודע, יש להם אונייה בפנים, אני לא יודע מה יש בפנים שם. והם תוכנים, עוברים על איסור תוכן אחר תוכן. כמה? כמה תרוץ אחרי העולם הזה? הרי אתה יודע שלא יישאר מזה כלום. אבל כשאתה מגיע לקנייני וענייני עולם הבא, אח שלי, תבין, זה יישאר איתך לנצח. תבין, אח שלי, אני כל יום אומר את זה, כל יום אני אומר את זה, רבותיי, מתים בסוף. מתים בסוף. אין מה לעשות, העולם הזה נגמר בסוף. אתה תשקיע למען הקדוש ברוך הוא, אתה רק תרוויח. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם את הסיפור הזה, אני לא זוכר. אולי בשבוע שעבר סיפרתי אותו, אני לא זוכר, יכול להיות שסיפרתי אותו בשבוע שעבר, אבל אני חושב שסיפרתי לכם אותו. אני חושב שסיפרתי שבוע שעבר את הסיפור הזה עם אותו זמר, נכון? סיפרתי את זה? עם הזמר שבא לשיר ליתום הזה? אז תסתכלו מה שזה, לכאורה נראה לו שהוא מפסיד, הלכתי, אני נכנס לבידוד, קיבל קורונה, מה בסוף? הלו, היה לך קורונה? אתה יכול לבוא לפה 100,000 שקל, היה לי רשום, היה לי תריח שלי, הוא אבסוד, מה קרה? לפני זה בכית. עכשיו אתה מבין שזה היה לטובתך. לטובתי נשברה רגל פרתי. היה אחד, גמרא מספרת, הוא הולך עם הפרה, פרה יחידה שנשארה לו, מסכן. אם המיטה היה חורש, זה היה פרנסתו. נשברה לה רגל באמצע, חרישה, אתם יודעים, החרישה אצלם הייתה קשורה לפרה והיא הולכת, התקפלה לה רגל, נשברה. הלכה הפרה. למה? היא נתקע, זה נתקע. אתם יודעים, המחרישה נתקעת במשהו. ואמר לטובתי נשברה רגל פרתי. והוא לא ידע כמה לטובתו. הוא בדק במה נתקעה המחרשה, היה בפנים טבע עם האוצר של קפטן הוק. אתם יודעים מה הוא פתח רע בפנים? מרגליות, זהב, כסף, וואה, נהיה מיליונר, מי צריך פרה? הוא יכול להעמיד עכשיו חוות של פרות. מי צריך? הלו, אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, אני מאמין בו, אני אוחז בו, אני בוטח בו.
כל קרובך לא יבוא שהוא להיקם לו כל החוסים בך. תזכור את זה בחיים שלך כל הזמן. מי שינסה לעקוף את הקדוש ברוך הוא, לעקוף את ההלכה, הוא רק יפסי. איפה שלא תלכו, אני חושב, סיפרתי לכם את זה פעם, היה איזה יהודי אחד שרצה ללכת להתקבל לעבודה, והוא היה מרוויח המון כסף בארצות הברית. הוא היה מרוויח סכומים של 20-30 אלף דולר בחודש, ופתאום פיתרו אותו והוא מצא את עצמו עירום ועריה. כמה חודשים שהוא לא עובד, בא אליו חבר, אומר לו, תשמע אח שלי. היה בן אדם מאוד נאמן, תשמע אח שלי, יש לי עבודה בשבילך, דיברתי עם הבעל הבית, תשמע, אם הוא נדלק עליך, זה הסוף הדרך, בן אדם מיליארדר. אתה שם מקבל משכורת 100 אלף דולר בחודש. הוא מחפש אחד נאמן, לא אכפת לו לתת 100 אלף דולר. המלצתי לו עליך, לך יש לך פגישה מחר. מתי זה היה? בספירת העומר. ספירת העומר, יש זקן. הוא לא מגולח, הבן אדם ירא שמיים. מחר יש לו פגישה עם מי? עם בעל הבית גוי. אתה אמר, אני אבוא אליו, לא מגולח. איך יקבל אותי? כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן, לא, כן ללכת, לא ללכת, כן, כן להתגלח, לא להתגלח, לעבור על הלכה, לא לעבור על הלכה. בסוף הוא אמר, מה זה לצורך פרנסה, בזה, מה אני אפסיד? הלך, התגלח. הגיע למקום, הוא עולה למעלה, יושב עם הגוי, שלום עליכם, אני שמעתי עליך, תשמע, אתה נראה לי בן אדם נאמן, ומה זה מתאים, ומדבר איתו, ושומע ממנו, אומר, תשמע, כל הקריטריונים אתה פה. אבל אתה לא פה. אני לא רוצה אותך. לא, למה? אבל תגיד, אתה יהודי? אומר לו, כן. יש לך לראש שלך כיפה, כן? אומר לו, כן, בטח. אתה אורתודוקס, yeah? Yeah, אורתודוקס. אורתודוקס, אומר לו, כן. אומר לו, אני יודע שאצל אורתודוקס עכשיו, לא... למה מתגלחים? למה אתה מגולח? משגיח כשרות? גוי משגיח. וואלה יופי. לא אכפת לך למה. אומר לו, תגיד, למה התגלחת? אומר לו, תגיד לך את האמת. אני יודע, אתמול לא התגלחתי, אתמול בלילה התגלחתי, כי אני צריך לפגש איתך ולא נעים. אומר לו, אני רוצה בן אדם נאמן. אם אתה מכרת את העקרונות שלך בשביל לעבוד אצלי, אתה לא נאמן, לך מפה. הוא הפסיד את העבודה. מה הלכת לעשות? נרוויה, פסדת. היית בא עם זקן, היית נראה כמו סאברס, אמר לך, כנס אח שלי. כנס. סאברס, כנס. לא היית סאברס, היית חלה כמו דלעת, לך לאזור הדלעת. הפסדת את מה שחשבת להרוויח. אם היית עושה כמו ההלכה, היית מרוויח. זאת אומרת, רבותיי, שאני צריך לדעת. אין סיכוי שמי שילך עם הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא נותן חן בעיני בני אדם. כשהוא שופך על האדם חן, הוא מוצא חן. בעיני אותם אנשים שהשם רוצה. אז אם זה כאן, או בלי זה כאן, וזה לא מה שיעשה את זה. אתה צריך לדעת. כתוב בהלכה, ככה אני עושה. ככה אני עושה, אין סיכוי שאני אפסיד. אפילו שבעיניים שלך נראה לך, אתה הולך להפסיד בענק. אל תעשה חשבון. אל תעשה חשבון. היה יהודי אחד ביהוד. ביהוד. תקשיבו טוב רבותיי, הוא קיבל על עצמו. קיבל על עצמו שהוא לא הולך מהבית לפני שהוא מניח תפילין. אמרתי להם את זה בשיעור. אתה רוצה להרוויח תפילין? אין דבר כזה לדחות. אתה לא יוצא מהבית בלי תפילין. הוא קיבל על עצמו, אני לא יוצא מהבית בלי תפילין. הוא קיבל עצמו לעצם הרד ולהביא תפילין, רבותיי, הבן אדם יום אחד בא לצאת לעבודה, ירד כבר במדרגות, הגיע למטה, איי, לא הנחתי תפילין. לא הנחתי תפילין, לא הנחתי תפילין. הוא עולה הביתה, הוא כן לעלות, לא לעלות, כן לעלות, לא לעלות, הוא עלה הביתה. הוא עלה הביתה, הניח תפילין, רבותיי, באותו זמן שהוא עלה הביתה, אם הוא היה נכנס לאוטו, הוא היה מתפוצץ עם האוטו שלו ביחד. אוטו לידו נשרף והדליק את כל השורה של מכוניות, האוטו שלו ועוד כמה מכוניות. הוא היה מת. אמר, תראה מה זה, כן ללכת, לא ללכת, הופ, שר חי. מה אתה עושה חשבונות? אין כן או לא, יש דבר השם, להתראות, אין חשבונות. האלוהים עשה את האדם ישר, ואין מה ביקושי חשבונות, מה אתה, כלום. זה מה שצריך לעשות, זה מה שאני עושה. אל תעשה חשבונות. ידע לך מי שעושה ככה, רק מרוויח. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, ייקח על עצמו, קבלה אמיתית. אני רוצה ללכת עם השם, רבותיי, וללכת עם השם זה, אני בא לשמוע שיעור. יש לי חשבונות, יש לי אולי ביום הזה לעשות כך ולעשות כך, שום כלום. אני צריך לבוא לשמוע דברי תורה. רבותיי, מתקרב ראש השנה, מתקרב יום כיפור. כל מה שיהיה איתנו בשנה הבאה יירשם בימים הללו. מי שבא לשיעור תורה מגדיל לעצמו
זכויות אינסופיות, אי אפשר לספור אותן. מה זה מי שבא לשיעור תורה ומתחזק, שומע דברי תורה, שומע חיזוקים, יושב פה שעה, שעה ורבע, שומע גם הלכות לפני כן. אתה יודע כמה תורה אתה יוצא, ושזה הרבה אנשים, זה מכפיל האחד את השני, זה כפול, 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 בחזקת, בחזקת, תעשה חשבון לכמה זה מגיע. אינו דומה מועטים העושים את המצווה למרובים העושים את המצווה. אחד חדוף אחד אלף, שניים יניסו רבבה. וכי חכירו החשבון, מה זה החשבון? אם אחד מניס אלף, שניים מניסים, מה זה רבבה? זה 10,000. ממתי אחד מניס אלף ושניים רבבה, זה נהיה אותו חשבון? אומר רש"י, אינו דומה מועטים העושים את המצווה למרובים העושים את המצווה. אבל יש פה ציבור, כל אחד מגיע לשיעור, מחזק את עצמו ואת האחר. כשאתה מגיע, אתה מחזק גם את האחר. למה? היה אנשים, כן, היה אנשים, זה מחזק. לא באים אנשים, זה שיעור שבקושי באים אנשים. אין מה לעשות, ככה העולם הזה עובד. אתם יודעים, היחידי שמגיע לפה, בין אם יש אנשים, בין אם אנשים, מי זה? אני. אני תמיד בא. גם אם יש לי סידורים, וגם אם יש לי עניינים, וגם אם יש לי... ואתם לא יודעים איזה ניסים אני רואה בזה. שתבח שמו של מלך המלכים הקדוש ברוך הוא. לכן רבותיי, אף אחד לא ימכור את התורה שלו ואת החיים שלו, וידע, יש לך רווח גדול. לזרז את האחרים להגיע, לזרז את עצמך להגיע, לחזק, לחזק, לחזק ולהתחזק. ומי שהולך עם הקדוש ברוך הוא רבותיי רק מרוויח, ברור עולם יהיה איתנו, מרוויח אותנו בכל מעשינו, בכל אשר נפנה, נסכים להצליח. נזכה בעזרת השם בקרוב לגאולה שלמה, שכל הימים הללו יהפכו עלינו ימים טובים. עזרת השם נזכה בתשעה באב הזה לשמחה ולששון ליום טוב, עזרת השם יתברך. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, כל אחד צריך לראות את עצמו, כמה אני יכול לעזור, כמה אני יכול לתרום, כמה אני יכול לרומם את קרן התורה, לבוא ולעזור רבותיי, לעזרת השם בגיבורים, לבניין של הישיבה, להחזקת הישיבה, לכל מה שמסביב, זכותך גדולה ורבה. אני לא מדבר כאלה שם פה, אני מדבר על שם אותנו דרך האינטרנט, כל אחד ידע רבותיי, זה מה שיכול לתת לך את העולם הבא שלך. העולם הזה והעולם הבא שלך זה הגנה, זה שמירה, זה ביטוח אמיתי. ברור לנו יהיה איתכם, חזקו ומצאו.